הוא מעניין קצת, לא שגרתי, מגידי עתידות. מגידי עתידות ומתקשרים. מה זה? אלה שפותחים בקלפים. יש היום בתקופה האחרונה פריחה לכל מיני ידעונים למיניהם שיודעים להגיד כל מיני דברים. אז יש כל מיני סוגים, ואנשים רבים בגלל דחף הסקרנות והרצון לדעת מה שמעבר הולכים לפעמים בשביל הספורט, לפעמים ברצינות, לפעמים מקבלים החלטות רציניות בחיים, כמו איפה לגור, עם מי להתחתן, לפי דברים כאלה. וחשבתי שהיה כדאי לראות מה באמת עמדת היהדות בקשר לכל העניין הזה. אז התחומים השונים שבטח שמעתם עליהם, שאנשים מרבים ככה לפחות להתעניין בהם, חלק מהאנשים עושים את זה בפועל, זה סיאמסים למיניהם, כל מיני משחקים כאלה עם הזמנת נשמות ושאלת שאלות לנשמות, אסטרולוגיה לסוגיה ולגווניה, יש כל מיני סוגים של מפות אסטרולוגיות, יש אנשים שמתמקדים יותר בעניין של האופי של בני המזלות השונים, יש אחרים שמעוניינים לדעת גם מה יקרה בשבוע הבא ומחר ובשנה הבאה. הטורים של ההורוסקופים בעיתונים הם כאלה שהם מאוד פופולריים, תמיד כולם קוראים אותם, גם אם הם לא נורא מייחסים להם חשיבות, אבל יש אנשים שמייחסים לזה חשיבות רבה מאוד. קריאה בכף היד, קריאה בקפה, טרנס, נומרולוגיה, חלומות, שדים ורוחות, מדיטציה, הילינג, כל אלה הם קצת מכל הדברים שמסתובבים בעולם של המיסטיקה, שאנשים רבים ככה מתפתים, לפחות אפילו בשביל הספורט לראות מה, וכמו שאמרתי, יש אנשים שלוקחים את זה יותר מזה ברצינות. ואני רוצה להראות לכם רגע את ההתייחסות של היהדות בסוגיה הזאת, כלומר, הסברת התופעה ומה עמדת התורה בעניין הזה. להשמיד ולהביא. עכשיו, הדברים שאני... מה? יש לי שאלה. כן. זה שמישהו יש לו בעיה והוא הולך לרב לשאול אותו מה לעשות, ניתוח או לא לעשות, זה גם טוב? זה גם מיסטיקה? נדבר על זה בהמשך. נדבר על זה בהמשך. מה ההבדל בין זה לבין שאלת רב? האמת היא שאני אזכיר בהמשך סוגים שונים של שאלות לרבנים. יש שאלות הלכתיות, יש שאלות של ייעוץ, ויש אנשים שפונים לרבנים מכיוון שהם חושבים שלרבנים האלה יש כוחות מיסטיים. אוקיי. אז נדבר על כל אלה בהמשך. בסדר? בינתיים בואו נתייחס לתופעה כתופעה בכלל, בואו נראה מה כתוב מפורש בתורה. זה לא איזה פרשנויות או חומרות או כולי. התורה מתייחסת לדבר הזה באופן מפורש, הקדוש ברוך הוא מודיע לנו בתורה על קיומם של דברים מהסוג הזה, הוא מונה רשימה של דברים, חלקם מוכרים לנו היום, חלקם פחות מוכרים לנו היום. המקום בתורה הוא בספר דברים, בפרק י"ח. וכך כתוב שמה לבני ישראל שנמצאים במדבר לפני שהם נכנסים לארץ. נראה. כי אתה בא אל הארץ, אשר השם אלוהיך נותן לך, לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם. לא יימצא בך, מעביר בנו וביתו באש. הוא נותן פה עכשיו רשימה של דברים שהתורה מגדירה אותם כתועבה. אני אסביר אולי את המושג, מה זה נקרא תועבה. כשמישהו אוכל איזה מאכל שממש לא טעים לו, או אפילו מגעיל אותו, אז הוא אומר שזה מתועב. הוא מתעב את זה, זה לא מתאים, זה לא מתואם. זה דבר שאתה מתעב אותו מבחינה פיזית. יש דבר שנקרא תועבה רוחנית. והקדוש ברוך הוא מתייחס בתורה למספר דברים ואומר, כי תועבת השם אלוקיך כל עושה אלה. הוא מביא פה רשימה של דברים שהם כמובן אסורים והם מתועבים, והוא אומר לנו מפורש לא לעשות את זה. לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם. עכשיו, בואו נראה את הרשימה, אחרי זה נבהר אותה. לא יימצא בך. מעביר בנו וביתו באש. זו צורה מסוימת של איזה פולחן שנראה בהמשך מה תכליתו. הדבר השני זה קוסם קסמים. זה לא הקוסמים הנחמדים שיש לנו היום שעושים ככה בידור, זה משהו אחר. מעונן. מעונן זה אסטרולוג, מלשון עונה, שאומר לך עונה זו טובה לעשות כך ועונה אחרת לא טובה. מנחש ומחשף וחובר חבר. ושואל אוב וגדעוני ודורש אל המתים. זאת הרשימה. מה זה חובר חבר? בהמשך נסביר את כולם. זה שמדבר עם המתים. ודורש אל המתים. כי תועבת השם אלוקיך, השם כל עושה אלה. שוב, מוזכר כאן פעמיים. ובגלל התועבות האלה, השם אלוקיך מוריש אותה מפניך. כלומר, הסיבה שהקדוש ברוך הוא אמר ליהושע להיכנס לארץ ולא לחיות כל נשמה, אז יש לזה שתי סיבות.
הסיבה היא קודם כל שאנחנו צריכים לרשת את הארץ, אבל מה אשמים תושבי הארץ שאנחנו צריכים לרשת את הארץ? ובכן הם אשמים כי הם מתנהגים בצורה לא נכונה. ודברים שונים, וגם בסוגיות אחרות, אבל בעיקר בנושא הזה של קישוף, ברגע זה הוא מתייחס לעניין הזה של קישוף ובלק מג'יק וכל הפרטים האלה. ובגלל התועבות האלה הוא מגיע לך, השם אלוקיך מוריש אותם מפניך. אם כן, האיסור פה הוא ברור לגמרי, הוא סוחף, הוא חד משמעי, הדברים מתוארים כתועבה, ועכשיו יש פה התייחסות של התורה לשאלה שכנראה כל אחד מאיתנו היה שואל. הרי הקדוש ברוך הוא טבע בנו את חוש הסקרנות, אנחנו רוצים לדעת, אז מה הוא מונע מאיתנו? אם יש דרכים מסוימות לדעת, נגיד איזה שהן דרכים, הן כולן אסורות, אנחנו הרי רוצים לדעת את הדברים שמעבר. הסקרנות באדם, הזכרנו את זה פעם בהרצאות אחרות, אני אחזור על זה כאן כי זה חשוב לנושא שלפנינו. יש באדם דחף שנקרא סקרנות, שהוא הדחף החזק ביותר מכל הדחפים, מבחינת זה שהוא לא יודע גבולות. הסקרנות היא אם הידיעה, ובשם הסקרנות אנחנו רוצים לדעת הכל. ובעיקר אנחנו מעוניינים לדעת את מה שאי אפשר לדעת. אנחנו מעוניינים לדעת את העתידות, ואנחנו מעוניינים לדעת את הנסתרות. וכבר שאלנו, למה האדם לא נהיה פה קצת יותר ריאלי? וסקרנות טוב, תנסה להבין את מה שאתה יכול להבין. למה אתה, מאיפה הדחף הזה לנסות להגיע למחוזות בלתי קיימים לכאורה? מה אתה רוצה לדעת העתיד? הוא עוד לא היה, אין מה לדעת. מה אתה רוצה לדעת בנסתר? זה מעבר ליכולת הגישה שלך. אז למה אנחנו בכל זאת רוצים לדעת? אז הסברנו את זה פעם, אתם זוכרים, דיברנו על הנושא של יחסי הגומלין שבין גוף לנשמה. הדחף של הסקרנות נמצא בתודעה של האדם, לא בגוף שלו, בנשמה. הנשמה איננה מוגבלת בגבולות החומר. הבעיה שלה שהיא שבויה בתוך הגוף. אבל היא מצד עצמה לא מוגבלת בגבולות החומר, לכן היא מעבר למקום ומעבר לזמן. הואיל וכך, המחוז שנקרא עתיד הוא לא מחוז בלתי נגיש מבחינתה. למה אנחנו לא יכולים לדעת את העתיד? מכיוון שאנחנו מוגבלים בסקלת הזמן אל ההווה בלבד. נכון? העכשיו. למה אנחנו לא יכולים לדעת את הנסתר? כי אנחנו מוגבלים בגבולות החומר אל המרחב, אל הכאן. הכאן והעכשיו הם מגבלות של החומר, לא של הרוח. והואיל והרוח לא מוגבלת בגבולות המקום והזמן, מבחינתה העתידות והנסתרות הם לא מחוזות בלתי נגישים. אלא מה? שיש לה בעיה. היא נמצאת בתוך הגוף, והיא לא יכולה לתקשר עם העולם או עם המציאות שלא דרך כלי הגוף, והגוף משדר לה רק את מה שנכנס בתחום של המגבלות שלו. לכן אנחנו יכולים לדעת את ההווה, אנחנו יכולים לזכור את העבר, אין לנו דרך להגיע אל העתיד. אנחנו יכולים לראות את מה שיש כאן, אנחנו לא יכולים להגיע למעבר. זאת הבעיה. ולכן הדחף הזה הוא דחף נורמלי. הוא נורמלי מבחינה זו שבמהותה של הנשמה, שהתודעה זה הפונקציה שלה, זה בסדר גמור. הבעיה שאנחנו לא יכולים לממש את זה. אבל אני חוזר ושואל, אם הקדוש ברוך הוא טבע בנו את הסקרנות, אז הוא לא יכול לחסום מאיתנו את כל הגישות הלא קונבנציונליות, אבל הגישות, הוא לא יכול לאסור עלינו באופן מוחלט, לא לרצות ולא לנסות להגיע אל העתידות ואל הנסתרות. ואם כל הדברים האלה אסורים, אז מה כן? אז בואו תראו את הנחיית התורה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אל תעשה את זה, כן? אלא מה תהיה? תמים תהיה עם השם אלוקיך. בואו נבין את המילה. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אין הכוונה, אל תנסה להתחכם, תהיה טמבל. לא זאת הכוונה. המילה תמים בכל מקום בתנ"ך משמעותה שלם. תורת השם תמימה משיבת נפש. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. תמים זה שלם. יעקב איש תם יושב אוהלים. מה פירוש שלם תהיה עם השם אלוקיך? תבין שהשם ברא את העולם, השם ברא אותך, והשם נתן לך את היכולות לדעת, ואל תנסה להתחכם עם זה. כי מה שהשם נתן לך זה מה שאתה צריך. אם היית צריך דברים אחרים, הוא היה נותן לך אותם. לכן, אל תנסה לעשות מעקפים ולהגיע למקומות שהקדוש ברוך הוא לא נתן לך להגיע אליהם, כי יש סיבה טובה למה לא. למה לא? אני אסביר את הדבר הזה בהמשך. מה זה תורת הזוהר? זה הנסתר. רגע. תמים תהיה עם השם אלוקיך. עכשיו הוא ממשיך ואומר ככה. כי הגויים האלה, תזכור את השאלה, אני אתייחס אליה בהמשך. כי הגויים האלה, אשר אתה יורש אותם, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו. הם בעיקר, כלומר היועצים המיידיים שלהם, זה אותם חרטומי מצרים, המעוננים, אלה שחוזים בכוכבים ואומרים העונה הזאת טובה והעונה הזאת לא טובה.
אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו קוסמים, למשל בלעם בן בעור הקוסם, שאומות העולם התנהלו על פיו, והוא היה מבחינתם איזו סמכות גדולה מאוד. אז הוא אומר ככה, כי הגויים האלה אשר אתה יורש אותם, כלומר עמי כנען הקדומים, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן נתן לך השם אלוקיך. אתה לא צריך להתעסק באף אחד מהדברים האלה. אז מה כן? צריך איזה אאוטלט, צריך בכל זאת איזה צ'אנל, אז תראו את הצ'אנל. נביא מקרבך מאחיך כמוני, יקים לך השם אלוקיך, אליו תשמעו. משה רבנו מדבר כאן בספר דברים, והוא אומר, הדרך שלכם כיהודים להגיע אל המעבר, אל הנסתר ואל העתידות, תהיה רק דרך הנבואה. רק דרך הנבואה. והוא מבטיח שהקדוש ברוך הוא יקים לנו נביאים, הוא לא הנביא האחרון. נכון, משה רבנו לא קם עוד נביא כמשה, אבל הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הבטיח, נביא מקרבך מאחיך כמוני, יקים לך השם אלוקיך, אליו תשמעו. ככל אשר שאלתם עם השם אלוקיך בחורב ביום הקהל לאמור, לא אוסיף לשמוע עוד את כל השם אלוהי, ואת האש הגדולה הזאת לא יראה עוד ולא אמות. נכון? אתם זוכרים שבמעמד הר סיני הייתה נתינת 10 הדיברות, ואחרי 10 הדיברות כתוב שמה, ותקרבו אלי כל זקני שבטיכם ושוטריכם, ותאמרו אליי, הן הראנו השם, ועתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת, קרב אתה ושמע את אשר יצווה השם אלוקינו, ואז תבוא ותדבר אלינו. ואז הקדוש ברוך הוא אמר על זה, ויאמר השם אליי, יטיבו אשר דיברו. נביא יקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי דבריי בפיו, ודיבר עליהם את כל אשר אצוונו. אז אם כן, הדרך היחידה שלנו כיהודים, להגיע אל המעבר, אל העתידות ואל הנסתרות, היא דרך הנבואה. והיה איש אשר לא ישמע אל דבריי, אשר ידבר בשמי, הנביא, בתקופה שהייתה נבואה, אנוכי אדרוש מאמו אומר השם. אך הנביא, אשר יזיד לדבר דבר בשמי, אשר לא ציוויתיו לדבר, וכאן הוא מתייחס לנביאי שקר. אך הנביא אשר יזיד לדבר דבר בשמי, אשר לא ציוויתיו לדבר, ואשר ידבר בשם אלוהים אחרים, ומת הנביא ההוא. וכי תאמר בלבבך, היכן נדע את הדבר אשר לא דיברו השם? איך אני יודע, יבוא נביא, אני יודע אם הוא נביא אמת או נביא שקר? אז הוא אומר פה את הסימן, אשר ידבר הנביא בשם השם, ולא יהיה הדבר, ולא יבוא, הוא הדבר אשר לא דיברו השם. בזדון דיברו הנביא, לא תגור ממנו. וכאן הוא מבטיח שכל דבר שהוא יגיד על ידי נביא, כל דבר שהקדוש ברוך הוא יאמר לנביא אמת, בהכרח יתקיים. אם נביא איזשהו מנבא בשם השם על משהו שהולך לקרות והדבר לא יקרה, זה סימן שהוא שקרן. זה נקרא שהוא מדבר דבר בשם השם אשר לא דיברו, שהשם לא דיבר אליו. אוקיי. אם נסכם את העניין, אז יש לנו פה רשימה שלמה של דברים שצריך עכשיו לעבור עליהם אחד לאחד, להבין מה טבעם ומה עניינם. בסך הכל כולם עוסקים במה שנקרא היום בגדול Black Magic, מגיה שחורה, שעניינה, אני אסביר את השחורה בעניין הזה עוד מעט. מגיה זה קסם או כישוף, ושחור, זה Black Magic. הקסם השחור הוא ההתייחסות או ההתחברות לכוחות רוחניים נגטיביים. בהמשך אנחנו נדבר על זה, נסביר את הדברים יותר בהרחבה, וזה אסור בשום אופן, וכל הרשימה שהוזכרה שם לעיל, נראה אותה שוב, כן? מעביר בנו וביתו באש, קוסם קסמים, מעונן, מנחש, מחשף, חובר חבר, שואל עובי דאוני ודורש על המתים, כל הדברים האלה קשורים לבלק, למאגיה השחורה, לאינפורמציה שמנסים לקבל מכוחות רוחניים נגטיביים, וגם את המושג הזה נצטרך להסביר. אז בואו נראה רגע את פירוש רש"י שמה, פשוט על כל אחד ואחד מאלה. לא יימצא בך, מעביר בנו וביתו באש. מעביר בנו וביתו באש הוא עבודת המולך. המולך זה היה סוג של פולחן, של עבודה זרה שעמי כנען הקדומים נהגו בו, וזה המשמעות של מעביר בנו וביתו באש, זו עבודת המולך. מה זה היה? עושה מדורות אש מכאן ומכאן, ומעבירו את בנו או את ביתו בין שתיהם. עכשיו לא ברור לגמרי האם הילד שהיה עובר בין שתי המדורות היה נכווה או נשרף, או שלא היה קורה לו כלום. רק זה היה הצורך כאילו לעשות את הדבר, זה היה צורת הפולחן שהילד עובר בין שתי המדורות. היום הולכים על גחלים, זהו. קוסם קסמים, קוסם קסמים, כמו שאמרתי, קוסם קסמים זה לא להטוטן שבא לבדר קהל כמו שבימינו. קוסם קסמים, איזה הוא קוסם? האוחז את מקלו ואומר, אם אלך, אם לא אלך. כלומר, היה משהו שהיה מוגדר כקסמים על ידי מקל. מקל קסמים, מכירים את הביטוי הזה? מקל הקסמים זה המקל שבאמצעותו הוא היה אומר כך או כך.
הארי פוטר. מעונן. מעונן, אומר רש"י, אלו נותני עונות, שאומרים עונה פלונית יפה להתחיל, נגיד ביזנס, או עונה מסוימת לא טובה. רגע, מה קורה עם יוסף, שהוא פירש את החלומות? פה לא מוזכר חלומות ברשימה הזאת. לא לא, מוסר היה חלומות. רשימה לפני זה. בסדר, זו רשימה שאני עשיתי, אני מדבר אחרי זה על החלומות. ברשימה הזאת מדובר בבלק מג'יק, בדברים שקשורים, בהמשך נסביר, להתקשרות לכוחות רוחניים נגטיביים. מנחש. מה זה מנחש? אחד שעושה כל מיני, מישהו שואל את השאלה, והוא עושה איזשהו דבר, ואם נגיד, דוגמה, רש"י נותן פה, פיתון נפלה מפיו. הוא אוכל והוא בא לשים ביס ונפל לו הלחם מהפה, זה סימן לא טוב. או צבי הפסיקו בדרך. עבר חתול שחור, מקלו נפל מידו. זה נקרא ניחוש. חובר חבר שמצרף נחשים או עקרבים או שאר החיות למקום אחד. כנראה שזה קשור גם לאלה שמחללים לנחשים, והנחשים ככה מתקבצים כתוצאה מזה. הלאה. שואל אוב זה מחשבות, ששמו פתאום. הוא מדבר משחיו, הוא מעלה את המת בבית השחי שלו. כלומר, אנשים שמתקשרים, זה חלק מהדבר הזה של התקשורים, שהם יוצרים מצב שבו הם מדברים או בשם המת, או עם קולו של המת, וכן הלאה. זה התקשורים למיניהם. ואידאוני, מכניס עצם חיה ששמה ידוע לתוך פיו, ומדבר העצם על ידי כישוף, על ידי מחשבות. ודורש על המתים, הנשאל בגולגולת. אוקיי, אז זאת הרשימה. כל הדברים האלה אסורים לנו באיסור מוחלט וחד משמעי ללא ספק, והוא אומר יותר מזה, שבגלל שעמי כנען הקדומים עסקו בדבר הזה, לכן נגזרה עליהם גזרת כליה, והם הורשו מן הארץ. אז לקרוא בקפה מותר, לפחות שותה אותו. לשתות קפה מותר במינון מסוים. גם את זה לא צריך להגזים. אבל עכשיו ככה, אני אנסה טיפה רגע להסביר את הדברים האלה. תראו. העולם שלנו הוא עולם מאוד מורכב. אז איפה כל הנביאים שהוא הבטיח הלכו לאיבוד? אין לנו למה? נביאים יותר. נבואותיהם רשומות. אבל אין לא, לנו היו נביאים. נביאים בעיניו. נכון, אבל נבואותיהם, הנבואות שנצרכו לדורות נכתבו, ולכן כל דבר שאנחנו צריכים לדעת, וכל הדורות שאחרי חורבן בית ראשון צריכים לדעת, נמצאים. מה שלא, לא צריך. לא צריך לדעת. תראו, אני אנסה רגע להסביר את הדחף הזה, את הרצון הזה ללכת ולנסות להבין את העתידות. בואו תראו קודם כל למה, בלי קשר עכשיו לתורה, מבחינה מתמטית לוגית הדבר פשוט לא כדאי. לא כדאי. ניקח למשל קריאה בכף היד, שזה מאוד פופולרי היום, כן? או כל הדברים האחרים בעצם, כל האידאונים למיניהם, כל האסטרולוגים למיניהם, האסטרולוגים הכי מוצלחים, כן. זה מה שעשו המצרים, בגלל זה כאילו... בגלל זה יש להם... המצרים, חרטומי מצרים אכן היו אסטרולוגים, והם עסקו בכישוף, הם הפכו נחשים למקלות לנחשים וכן הלאה, דברים כאלה, נכון, נכון. עכשיו בואו נראה רגע, למה בלי קשר לתורה, חוץ מזה שבתורה זה איסור חמור, אבל בלי קשר לתורה, למה הדבר הזה לא כדאי? לא הגיוני. לא כדאי. למה הוא לא כדאי? מכיוון שאם ניקח את האסטרולוג הכי מוצלח בעולם, יש אפשר לדרג אותם, נכון? איך בודקים, איך יודעים מי הכי מוצלח בעולם? לפי כמה הוא הצליח בתחזיות שלו, נכון? לפי התור, לפי התור. אם ניקח את האסטרולוגים הכי טובים בעולם, לא בדור שלנו, בכל הדורות, נוכל לראות שיש בעיה קטנה אחת, אבל מאוד משמעותית, שמפקיעה או מכריחה את האדם הרציונלי לא להגיע אליהם בכלל. האסטרולוג הכי מוצלח בעולם לא יוכל לתת לך תחזית של 100%. אין דבר כזה, לא היה דבר כזה. מעולם. אסטרולוג טוב נותן לך נגיד 10 דברים, מתוכם אם יקרו 2 הוא כבר אלוף. אלוף. כי הרי איך הוא נהיה מפורסם, ואומרים וואו הוא גדול, בהצלחות שלו, אף אחד לא זוכר את הכישלונות, נכון? היה איזה אסטרולוג שחזה את מלחמת יום כיפור, או טען שחזה את מלחמת יום כיפור לפני שהיא פרצה. נכון? באסטרולוגיה, לא מידיעות מודיעיניות או צבאיות וכו', באסטרולוגיה. ואז הוא התפרסם, היה אחד כזה, אני לא זוכר את שמו, בדיוק בארץ, היה אחד, הקליטו אותו, אז ודאות היה לפני המלחמה,
הוא אמר שבמפה אסטרולוגית זה מה שהוא רואה. אחרי המלחמה הוא הפך להיות אסטרולוג מפורסם מאוד. כולם הלכו ושחררו לפתחו. מה ששכחו לבדוק זה כמה דברים הוא אמר לפני זה שלא קרו. נכון? לא זוכרים את הדברים שלא קרו. זוכרים את הדברים שקרו. אז ככה, אין ולא היה מעולם אסטרולוג או פטנטולוג אחר מכל סוג שהוא מבחינת העתידנות, שיכול לתת לך 10 דברים או אפילו 5 דברים שכולם יקרו. אין דבר כזה. אז מה זה אומר לי כאדם רציונלי? זה אומר לי ככה, שלא כדאי לי ללכת. למה? כי אם אני הולך להגיד למישהו שיקרא לי בכף היד, או שייתן לי תחזית אסטרולוגית או כזאת או אחרת, לא משנה. אני יודע מראש, שאם הוא יגיד לי 10 דברים, בוודאות גמורה לא כולם יקרו. עכשיו, אני לא יודע מה יקרה ומה לא יקרה, ואם הוא מוצלח, אז חלק אולי כן יקרה, נכון? אז אני לא יודע, עכשיו בוא נעשה את זה כאילו במספרים עגולים. נניח ש5 דברים מתוך מה שהוא יאמר לי יקרו, 5 דברים לא יקרו. 50%. נגיד, זה כבר המון, זה לא קרה, זה לא קרוב לזה אפילו. נגיד. עכשיו אם אתה יודע מראש, הוא אומר לך 10 דברים, מהם 5 טובים ו5 פחות טובים, או לא טובים. כן? עכשיו מה קורה? אתה מפתח ציפייה, נכון? בשביל מה הלכת? כדי לשמוע את התחזית, כדי לדעת איך להתארגן, להיערך לקראת, נכון? עכשיו אתה מפתח ציפייה, באופן טבעי לאן הציפייה שלך תלך, כשאתה יודע מראש שחלק מהדברים לא יקרו, אתה מאוד מקווה שהדברים הטובים יקרו והדברים הלא טובים לא יקרו. אתה מאוד מקווה באופן בלתי נמנע, ככה הפגישה של כל אדם, נכון? עכשיו מה יקרה? הוא אומר לך, בשנה הקרובה יקרו לך 10 דברים, כך וכך וכך, 5 דברים טובים, 5 דברים לא טובים. עכשיו יש לך שנה שלמה של סיוטים. אני אסביר למה. הואיל והוא אומר לך שיהיו 5 דברים מאוד לא טובים שיקרו, מהם באמת כאלה שאתה ממש לא רוצה שיקרו לך, כל טלפון שתרים, אתה בפחד שמא, בצד השני יש לך איזו בשורה מאוד לא טובה. כל טלפון, לאורך כל השנה. אז זה מצד הפאניקה שהולכת להיות לך לדברים הלא טובים שהוא אמר לך שיקרו לך. מצד שני, אתה מפתח כל הזמן ציפייה שיקרו לך דברים טובים, ולכן אתה כל הזמן מצפה שסוף סוף יקרה משהו מהדברים הטובים. אבל אתה לא יכול להבטיח את זה, ולכן יכול להיות שתיגמר לך השנה, ולא יקרה אף אחד מהדברים הטובים, ויצאת עם מפח נפש. כי אם לא הייתה לך ציפייה, לא הייתה לך גם אכזבה. לכן, אם יכולתי לדעת בוודאות שכל הדברים שהוא אומר יקרו, שווה ללכת. לדעת על ההפתעות מראש, ולהיערך לקראת הדברים הלא טובים גם כן מראש. אבל הואיל ואתה לא יודע, אז אתה רק מסבך לעצמך את החיים. כי כמו שאמרתי, כל טלפון שיהיה, כל מישהו דופק לך בדלת, אתה לא יודע, הוא יכול שמבשר את אותה אחת מהבשורות הלא טובות שאמר לך אסטרולוג, או הפטנטולוג למיניהו, האידאוני. אבל בוא נאמר, לא תלך אליו, ותכין לעצמך את הרשימה. זה גם לא טוב. איך תכין לעצמך רשימה? על סמך מה? אתה רוצה לעשות דברים שאתה חושב שיקחו לך. איך אתה יכול לחשוב? על סמך מה? על סמך הנתונים. אם אתה עושה הערכות, אז זה טוב, זה ביזנס, כמו שאתה מנהל ביזנס. מה הוא קובע? לא, הוא קובע, הוא טוען שיש לו גישה. אין. בסדר, לכן אנשים הולכים אליו. זה השאלה. מה? האם יש לזה באמת הכוח? נסביר את זה עוד מעט. אבל זה מה שהם טוענים, ולכן אנשים הולכים אליהם. הם טוענים שהם מתקשרים למערכות עליונות, גבוהות יותר, שמחוברות למציאות הפיזיקלית, ולפי זה הם יכולים לדעת. זה בעצם לא נכון. רגע, אז ככה. זאת אומרת, החרטומים הם לא עשו נחשים. הם עשו נחשים שהמטה של הארון אכל אותם. אז מה זה אומר? אז נראה עוד מעט. קודם כל, נראה בהמשך איך זה עובד. אבל מבחינת מה שהתורה אומרת לנו, חוץ ממה שהשכל מחייב אותנו, פשוט לא כדאי, כן? פרקטית, לא כדאי. הדבר הנוסף הוא שהתורה אוסרת עלינו את הדברים האלה, את הדברים שקשורים לבלק מג'יק, למיסטיקה, להתקשרות לכוחות רוחניים נגטיביים, זה אסור באופן מוחלט. עכשיו, להלכה, הרמב"ם מביא את הדברים ככה. הלכות עבודת כוכבים. אין הולכים בחוקות העובדי כוכבים ולא מתדמים להם, לא במלבוש ולא בשיער וכיוצא בהם. שנאמר, ולא תלכו בחוקות הגויים, ונאמר, ובחוקותיהם לא תלכו, ונאמר, וישמר לך פן תנקש אחריהם. הכל בעניין אחד הוא מזהיר שלא ידמה להם, אלא יהיה ישראל מובדל מהם, וידוע במלבושו ובשאר מעשיו, כמו שהוא מובדל מהם במדעו ובדעותיו. אז זו סתם הנחיה מעניינת לגבי לבוש יהודי. היום קצת התשתש העסק הזה, אתה הולך ברחוב, אתה לא יודע מי יהודי ומי לא יהודי, אנשים לובשים אותו דבר כמו הגויים, מסתפרים כמו הגויים וכן הלאה. אז מבחינת ההלכה אסור לעשות את זה. דבר שני,
וכן הוא אומר, והבדיל אתכם מן העמים, לא ילבש מלבוש המיוחד להם, ולא יגדל ציצית ראשו, כמו ציצית ראשם, ולא יגלח מן הצדים ויניח השיער באמצע כמו שהם עושים, וזה הנקרא בלורית, ולא יגלח השיער מכנגד פניו מאוזן לאוזן, ויניח הפרע מלאחוריו כדרך שהיו עושים הם, בקיצור לא להידמות להם. לא במעשיו ולא בדעותיו. מה זה בדעותיו? האמונות שיש להם. אין מנחשים. כן, הלכה ד' אין מנחשים כעובדי כוכבים ומזלות, שנאמר לא תנחשו. כיצד הוא הניחוש? כגון אלו שאומרים הואיל ונפלה פיתי מפי, או נפל מקלי מידי, איני הולך למקום פלוני היום, שאם אלך אין חפצי נעשים. הואיל ועבר שועל מימיני, אני יוצא מפתח ביתי היום, שאם אצא יפגעני אדם רמאי, כמו שועל. וכן אלו ששומעים צפצוף העוף ואומרים יהיה כך ולא יהיה כך, טוב לעשות דבר פלוני ורע לעשות דבר פלוני. וכן אלו שאומרים שחוט התרנגול, זה שקרא ערבית שחוט התרנגול, זו שקרא כמו תרנגול. וכן המשים סימנים לעצמו, אם יראה לי כך וכך אעשה דבר פלוני, ואם לא יראה לי לא אעשה. כאליעזר עבד אברהם, שהוא אמר אם אני אומר לנערה אשכני והיא תאמר תשכני, אז אסור לעשות את זה, זה ניחוש. אליעזר אברהם לא עשה נכון אז. וכן כל כזה בדברים האלו, הכל אסור, וכל העושה מעשה מפני דבר מדברים אלו לוקה בזמן שבית המקדש היה קיים. זה שטויות במיץ עגבניות, כי אליעזר, בזכות אליעזר יש לנו את רבקה, ובזכות רבקה כל אז מה שטויות? שזה בלתי אפשרי ולא טוב מה שאליעזר עשה. הוא שם לעצמו סימנים. אז אני אומר לך שהגמרא מבקרת אותו, והרמב"ם מביא להלכה. מה את אומרת שדברים שהרמב"ם אומר זה שטויות? לא, כך כתוב פה. מה שעשה אליעזר עבד אברהם זה לא טוב. אבל אני אומרת שזה כן את טוב. אומרת שזה כן טוב, אז יופי, אז יש לי מחלוקת עכשיו פה בין שני גדולי פוסקי הדור, הגברת הכבודה אז זה העבד לא עשה טוב, לא תראי, הגמרא אומרת אני כך. חושבת שהעבד אז אני אגיד לך עשה מה הייתה טוב. הבעיה. הגמרא אומרת כך, הגמרא אומרת שאליעזר עבד אברהם שאל שלא כהוגן. למה? מכיוון שאם מה היה קורה אם הייתה יוצאת נערה, כן, שהייתה עושה את הדבר הזה, רק היא הייתה חיגרת. אליעזר בן אברהם. הוא לא יכול לדעת מי זאת תהיה, נכון? הוא לקח פה סיכון, והסיכון הזה הוא סיכון שכשלעצמו הוא לא ראוי. כתוב שהוא שאל שלא כהוגן ונענה כהוגן. אבל זה שהוא נענה כהוגן זה לא אומר שהמעשה שהוא עשה הוא כהוגן. איזה הוא קוסם? זה העושה מעשה משאר המעשיות כדי שישום ותיפנה דעתו מכל הדברים עד שיאמר דברים העתידים להיות. כלומר, הוא מכניס את עצמו לטרנס ויאמר דבר פלוני העתיד להיות, או אינו הווה, או שיאמר שראוי לעשות כן, ויזהרו מכך. ויש מן הקוסמים שמשמשים בחול או באבנים, ויש מי שגוהר לארץ וינוע וצועק, כל מיני סוגים של כניסה לטרנס. ויש מי שמסתכל במראה של ברזל, נכון? אתם מכירים את המראה המחושפת, או בעששית, ומדמים ואומרים, ויש מי שנושא מקל בידו ונשען עליו ומכה בו, עד שתיפנה מחשבתו ומדבר. הוא שהנביא אומר, עמי בעצו ישאל ומקלו יגיד לו. שואלים לפי המקל. אוקיי. אסור לקסום ולשאול לקוסם, אלא שהשואל הקוסם מקים אותו מכת מרדות, אבל הקוסם עצמו אם עשה מעשה מכל אלו וכיוצא בהם לוקה, שנאמר לא ימצא בך וכו'. טוב, הרמב"ם מביא רק להלכה מה לעשות. אני רוצה לדלג רגע לסוף המצגת כדי להגיע לחלק הקבלי שמסביר את העניין הזה. נדלג לדבריו של הרמח"ל. עכשיו, פה מדברים על קוסמים וידעונים והכל שהם לא יהודים, או יש גם כאלה שהם יהודים? יש גם יהודים. יש גם יהודים. ליהודים אסור. ויש. ללא יהודים לא אכפת להם. מותר לעשות מה שהם רוצים. לגויים מותר. אז שאומרים עונש לקוסם, זה בעצם קוסם יהודי. כן. לא מדברים על קוסם גוי. האיסור הוא לנו כיהודים. אסור לנו גם לשאול את הקוסמים ואסור לנו לייצר קוסמים משל עצמנו. כלומר, קוסמים בהקשרים האלה שעוסקים בדברים נגטיביים. עכשיו בואו ננסה ללמוד רגע קטע ברמח"ל שמסכם את האינפורמציה בתורת הקבלה על העניין הזה, להבין איך זה עובד. כי נשאלה פה שאלה בצדק, זה נכון או לא נכון? זה עובד או לא עובד? הם יכולים לדעת או לא יכולים לדעת? אז אני כבר אומר לכם מראש, כן, הם יכולים לדעת דברים מסוימים. ונראה עוד מעט איך זה עובד. דברים מסוימים הם יכולים לדעת, הם לעולם לא יכולים לדעת הכל, וגם מה שהם יודעים לפעמים מגיע מתוך ההתחברות לכוחות שאליהם הם מתחברים, היא כזו שהכוחות האלה רוצים להכשיל. אני אסביר. בואו נראה קודם כל את הדברים כמו שהרמח"ל מביא אותם. והנה, על פי הדרך הזה, כמו שהמציא הקדוש ברוך הוא לאדם דרך להשיג בו הערה והשכלה ורוח הקודש, שלא כדרך הטבע הגשמי, כן הוא צריך שימצא לטוב הגדול הזה
ההפך, והוא שיוכל האדם להמשיך חושך ועכירות ורוח טומאה שלא כדרך הטבעי, והוא עניין טומאות הכישוף והדרישה אל המתים שהרחיקתנו התורה מהם. ועניינם הוא המשך על ידי ההזכרות בתנאים ידועים השפעות הטומאה והזוהמה, משהו הריחוק היותר גדול ממנו יתברך, הפך הדבקות בו ממש. והדבר נמשך מאותם כוחות הרע שזכרנו בחלק א' פרק ה', שהוסבו להם בגזירתו יתברך שמות, יוזכרו בהם ויימשך על ידי זה מהם משך טומאה במדרגות ידועות שלא כדרך הטבע. וכן יעשו על ידיהם מעשים שלא כמעשים הטבעיים, כמעשה החרטומים בזולתם, כפי שנמסר בכוח הפועלים מהם לפעול ובאותם הגבולים שהושמו להם. צריך להבין עכשיו את כל הדברים האלה, כי הוא מסכם שם והוא מפנה גם לפרק א', ששם הוא מבאר את הדברים יותר, אבל בקבלה הדברים מבוארים, אני אתן לזה overview כולל. העולם שבו אנחנו נמצאים הוא לא כל כך פשוט כמו שאנחנו חושבים. אנחנו מכירים את העולם הפיזיקלי, וזהו. המדע, עם כל ההצלחות שלו, נתן לנו הרגשה שכל מה שיש במציאות זה החומר והטבע וחוקי הטבע. זהו. התורה מגלה לנו שכל המציאות הפיזיקלית מחוברת, קשורה למציאות גבוהה ממנה שהיא המציאות הרוחנית, וזה מה שנקרא שמיים. הארץ זה כלל המציאות החומרית ביוניברס, השמיים זה המציאות הרוחנית שנמצאים בקשר, החלק הרוחני והחלק הפיזי. עכשיו, בגדול אפשר לחלק את שתי המערכות האלה, המערכת הפיזיקלית והמערכת המטאפיזית, המערכת הלא פיזית, הרוחנית, אפשר לכנות אותם, לתאר אותם בצורה הבאה. מערכת משפיעה ומערכת מקבלת שפע. המציאות הפיזיקלית היא מערכת מקבלת, היא מקבלת שפע, החומר מקבל צורה, הצורה נותנת לו את המשמעות, אבל הצורה והכוח הרוחני הזה זה מציאות אחרת לגמרי, והיא מורידה את השפע לעולם וגורמת לחומר להתקיים ולהתנהג באופן שבו הוא מתנהג לפי הטבע וחוקי הטבע. אלא מה? שהמציאות הרוחנית, כמו המציאות הפיזיקלית, מתחלקת לשני חלקים. בקבלה זה נקרא ימין ושמאל, או קדושה וטומאה. אלה המושגים, ננסה טיפה להבין אותם. השפע שמקיים את הבריאה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היו בבריאה שני דברים. הוצאת הבריאה מן העין אל היש, זה קרה פעם אחת במעשה בראשית. אבל יש דבר נוסף שנקרא תחזוק הבריאה, מאז שהיא קיימת עד היום. אנחנו רואים את זה בתפילה בבוקר, המחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. כלומר, הבריאה כביכול נבראת מחדש בכל יום. היא לא נבראת מחדש שהיא קיימת, אלא היא מקבלת תחזוק שבלעדיו היא תקרוס. האופן של קבלת התחזוק הזה מתחלק לשני חלקים. נתאר לעצמנו מטוס שיש לו שני מנועים אדירים. כל אחד מן המנועים בפני עצמו יכול להטיס את כל המטוס, יש הבדל ביניהם, אבל המנוע הימני הוא מנוע שנותן עושה את העבודה נכון, והוא יותר, יש לו יותר שפע ויותר עוצמה להחזיק את המערכת. המנוע השמאלי הוא מנוע לשעת חירום, שאם קורה משהו והמנוע הימני לא עובד, אז המנוע השמאלי יוכל להטיס את המטוס בבטחה למקומו, אבל הכל שם זה בשעת חירום, אז זה מין מצב כזה שהדברים מצומצמים ומגיעים למה שנדרש ותו לא. זה בגדול. עכשיו, הכוחות הרוחניים שמצד ימין נקראים כוחות הקדושה. הם מגיעים ישירות מהקדוש ברוך הוא, הם כוחות הקדושה. הכוחות מצד שמאל שייכים לדבר שנקרא בשם סיטרא אחרא, הצד האחר של הקדושה. זה כוחות רוחניים שיש להם יכולת להשפיע, אבל לא, והם נראים כאילו שהם אקוויוולנטים לצד האחר, לצד של הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא. הם משקרים, זה לא הדבר עצמו. זה לא אותו דבר. הכוחות האלה נקראים בשם כוחות הטומאה. עכשיו, אז הטומאה זה חלק אחר מהקדושה? בוודאי. זה ההיפוך. זה ההיפוך. זה כמו היצר הטוב והיצר הרע. ונתן ספר את טומאה. נכון. או שירדה קדושה, וקדושה התפצלה לטומאה וקדושה. לא. הקדושה זה קדושה והטומאה זה האנטיתזה של הקדושה. רגע, אבל גם הצד השני יוצא מהקדוש ברוך הוא. נכון. כשאתה אומר הצד הימני זה הקדוש ברוך הוא, והצד השמאלי זה לא הקדוש ברוך הוא. לא, אני לא מדבר על היציאה, אני מדבר על מה זה מייצג. כתוב בנביא ישעיהו ככה: יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. שימו לב לפסוק, אנחנו בתפילה אומרים את זה קצת אחרת, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל.
אבל במקור, בפסוק, זה מה שכתוב. עכשיו, כדאי לשים לב לדבר הזה. יוצר אור ובורא חושך. עושה שלום ובורא רע. פעמיים מוזכרת המילה בריאה בפסוק הזה, ובשני המקרים מדובר על הדברים הנגטיביים, על חושך ועל רע. על הטוב כתוב יוצר, יוצר אור. ובורא חושך. ההבדל בין יצירה לבין בריאה, זה שבריאה זה יש מאין, ויצירה זה יש מיש. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה יש מאין. על הרע כתוב בריאה, על הטוב, על האור, כתוב יצירה. כשאתה יוצר, אתה לוקח דבר קיים, ואתה נותן לו צורה. אבל לברוא זה לעשות מלא דבר, דבר. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בבריאת העולם בעיקר מה שנברא, נברא. זה הרע. הטוב היה קיים קודם לכן. כלומר, לא בבריאה, אבל בקדוש ברוך הוא היה. ואז כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא יצר את האור, יוצר אור, כלומר, הוא לקח כביכול את אותו אור קיים, ויצר אותו בתוך המערכת של הבריאה. הרע נברא, הוא לא היה קודם לכן, הוא נברא. ולמה הוא נברא? למה הקדוש ברוך הוא ברא את הרע וברא את החושך? הבריאה של הרע ושל החושך, כדי לאפשר את הבחירה. עכשיו, הבריאה הזאת של הרע ושל החושך, היא לא רק באלמנטים הפיזיקליים, לא רק במערכת המקבלת, אלא גם במערכת המשפיעה. המערכת המשפיעה היא מערכת שרוחנית, משפיעה, אבל היא משפיעה נגטיביות. היא מקיימת את המציאות, אבל באופן נגטיבי. כלומר, אנחנו צריכים להבין, כשאנחנו רואים את הבריאה, בגלל שיש לנו את יכולת הבחירה, אנחנו יכולים להשתמש בכל דבר בבריאה נכון או לא נכון. עכשיו, כשאנחנו משתמשים בזה נכון, פירושו של דבר שאנחנו מחברים את החומר למשמעות הרוחנית האמיתית שלו. יש לנו אבל נטייה לקחת את החומר ולהתייחס אליו במנותק למשמעות הרוחנית שלו, וזה הדבר שנקרא כוחות הטומאה. כוחות הטומאה זה לתת לו משמעות, אבל לא המשמעות הנכונה. זה נקרא כוחות הטומאה. עכשיו, כל התחום הזה של אותם אלה שעוסקים בבלק מג'יק, זה התקשרות לכוחות רוחניים. הם באמת מתקשרים עם כוחות רוחניים. כלומר, במקרים הנכונים, יש כאלה שסתם מדברים. אבל מי שכן, מתחבר לכוחות רוחניים נגטיביים, והם יכולים לקבל מהם מידע. איך הדבר הזה בנוי? כמו שאמרתי, הנשמה שלנו היא רוחנית. ולכן מבחינתה אין דבר כזה שנקרא מגבלה של מקום ושל זמן. אלא שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, והגוף אוסר אותה. הוא לא מאפשר לה גישה אל המציאות שלא דרך כלי הגוף. ולכן מצד מהותה היא שייכת למציאות האינסופית, אבל מצד זה שהיא בתוך מאסר הגוף, היא לא יכולה אלא להתייחס למציאות שהגוף מאפשר לה להתחבר אליו. עכשיו, יש אפשרות לנתק את הקשר הזה. ניתוק גמור הוא כמובן מוות, שהנשמה יוצאת מן הגוף לגמרי. יש דרכים, כשאתה עדיין חי, הנשמה נמצאת בתוך הגוף, ובכל זאת היא יכולה לפרוץ את הגבולות של החומר ולהגיע למעבר. בצורה הנכונה זה נעשה על ידי נבואה. נבואה זה מצב שבו הנביא, כדי להיות נביא הוא צריך להיות חכם, גיבור, מתגבר על יצרו ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם. מה שהוא עושה בעצם הוא מעדן את החומר. הוא נמצא במצב שבו הוא צריך לעבוד מאוד קשה על האישיות שלו, שהחלק השכלי, שהוא פונקציה של הנשמה, מכוון באופן מוחלט את החומר. לחומר אצל כל אדם יש תמיד נטייה לקחת יותר ממה שהוא צריך. תמיד. אנחנו צריכים לאכול, צריכים לאכול. אנחנו אף פעם לא אוכלים מה שצריך. אנחנו תמיד אוכלים מה שאנחנו בא לנו לאכול. במקום לאכול מה שבריא, אנחנו אוכלים מה שטעים. במקום לאכול בכמות מסוימת, אנחנו אוכלים תמיד יותר, וזה לא רק באוכל, בכל דבר. כל הנטייה של החומר הוא עיוור. הוא צריך להיות מכוון. אם הוא לא יכוון, באופן טבעי במהותו, הוא תמיד רוצה יותר, וכשהוא רוצה יותר, הוא רוצה דברים שבעצם הורסים אותו. אבל זה הנטייה של החומר. הנביא, מי שהיה במדרגה של נביא, היה במצב של שליטה מוחלטת על החומר. זאת אומרת, שהחומר היה מקבל רק את מה שהוא צריך.
כשהחומר מקבל רק את מה שהוא צריך, והחלק המרכזי באדם זה החלק הרוחני, אז החלק הרוחני הזה לא כל כך שבוי בכבלי החומר. ולכן הוא יכול לקבל תקשורת מעבר לחומר. וזה הדבר שנקרא נבואה. וזה מה שקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה. אתם, את הצורך של הסקרנות שלכם לדעת את העתידות ואת הנסתרות, תספקו דרך הנבואה ודרך הנביאים. הדרך האחרת זה באמצעות כישוף, באמצעות בלק מג'יק. איך זה עובד? מה שהוא מזכיר כאן, בתמצית, זה שיש כוחות רוחניים נגטיביים, שהם המנוע השני, שגם הם משפיעים על מה שקורה בעולם במידה מסוימת, אבל הם קשורים למערכת שקשורה להסתר פנים. יש דבר שנקרא הארת פנים והסתר פנים. הארת פנים, זה מה שהתכוונתי קודם לכן, שזה מגיע ישירות מהקדוש ברוך הוא, זה אור שמגיע בלי מחיצות, אור זה שפע, שפע רוחני שמגיע בלי מחיצות מן הקדוש ברוך הוא ישירות אל הבריאה. זה נקרא כוחות הקדושה. כוחות הטומאה, שימו לב למילה טומאה, האותיות שמרכיבות את השורש של המילה טומאה זה אותיות ת' מ' א', שבחילוף אותיות זה המילה אטם, אטימה, הקליפה, מה שנקרא בקבלה קליפה, דבר שסותם, שסוגר, מצרים, מיצר שסוגר, טומאת מצרים, 50 שערי טומאה היו במצרים. כל זה אותו דבר, זה אותו דבר, והחרטומים היו במצרים, והכישוף היה במצרים. כל הקטע זה 50 שערי טומאה שנראו בעולם. כלומר, יש את שערי הבינה ואת שערי הטומאה למולם, לנגדם, וכל הכוחות האלה, כל הפטנטים האלה שדיברנו עליהם, זה נגיעות באותם כוחות נגטיביים. עכשיו, בכוחות הנגטיביים האלה יש אפשרות לשנות דברים בעולם. לעשות קסמים, כמו שראינו שהחרטומים במצרים יכלו להפוך מים לדם, יכלו להעלות את הצפרדעים, הם לא יכלו לעשות קינים. כלומר, יש להם מגבלות מסוימות, הם לא יכולים לעשות, זה מה שהוא אומר כאן בסוף. ובאותם הגבולים שהושמו להם, יש גבולות מסוימים. אבל במסגרת הגבולות האלה, הם יכולים לעשות כל מיני דברים שישגעו אנשים. שיגידו, וואו, לבן אדם יש כוחות, הנה הוא עושה. הוא אומר לנו דברים, זה קורה. אז צריך לדעת שוב, התורה אומרת לנו, תיזהרו בדבר הזה, כי זה מגיע ממקום לא נכון. עכשיו, מה זאת אומרת שזה מגיע ממקום לא נכון? המתקשרים למיניהם היום, טוענים שתי טענות. או שהם מתקשרים עם נשמות של בני אדם שהיו בעולם והלכו לעולמם, או שהם מתקשרים עם מה שהם קוראים מדריכים רוחניים. מכירים את המושגים האלה? מדריכים רוחניים. המדריכים הרוחניים האלה מדריכים אותם לפי השאול. למרות, והם עושים את זה בצורה מאוד מתוחכמת, כי זה נראה שזה עוזר לאנשים, זה באמת פותח להם את החשיבה, ויכול לתת להם מוטיבציה, זה נראה מאוד מועיל, אבל התורה אוסרת עלינו את הדבר הזה באופן מוחלט, כי הוא תמיד קשור לכוחות האלה, לכוחות הנגטיביים שהם מגיעים בהסתרה מהקדוש ברוך הוא, ולא מגיעים מהקדוש ברוך הוא. הדרך היחידה להתחבר נכון, זה דרך הנביא. מאז שחרב בית המקדש הראשון אין לנו נביא, כמו שאמרת קודם לכן, וזה נכון. אין לנו נביאים היום, אבל יש לנו את הנבואה. אין לנו נביאים, יש לנו את הנבואה. הנבואה תועדה בתנ"ך. וכתוב ככה. מספרם של הנביאים שעמדו להם לישראל, מאז משה רבנו ועד עזרא, זה בערך 1000 שנה, הוא כפליים כיוצאי מצרים. מספרם של הנביאים. מה זה אומר? 1,200,000 נביאים. כפליים כיוצאי מצרים, נביאים. בתנ"ך מוזכרים נבואותיהם של 48 נביאים ו7 נביאות. אז נשאלת את השאלה, ואיפה נעלמו כל העשרות אלפים האלה? אז התשובה שהגמרא אומרת, אלא שנבואה שנצרכה לדורות נכתבה. נבואה שלא נצרכה לדורות לא נכתבה. היו נביאים שהיו להם נבואות נקודתיות שהיו רלוונטיות לזמן שלהם. לא היה צריך להכניס את זה לתנ"ך. כל הנבואות שמופיעות בתנ"ך יש להם השלכה לדורות, לכל ההיסטוריה, לכן הם בתנ"ך. והקדוש ברוך הוא דאג לזה שגם כשצינור הנבואה לא יפעל יותר, כלומר מאז חורבן הבית הראשון, הנבואה עצמה הנדרשת והנצרכת לדורות תהיה כתובה. אם אנחנו רוצים לדעת את העתידות, אנחנו יכולים לדעת אותן כשנלמד את הנבואות בתנ"ך. אנחנו לא יכולים לדעת את העתידות על עצמנו, ואני אסביר את הדבר הזה גם כי צריך להבין, אתם זוכרים שפעם נתתי פה הרצאה על אסטרולוגיה ויהדות. ואמרנו שאין מזל לישראל, ציטטנו את הגמרא, הגמרא אומרת שאין מזל לישראל, פירושו של דבר שעם ישראל נמצא מעל המזל. זאת הסיבה שאנחנו כישראל, כיהודים, לא צריכים, וזה גם לא יעיל, ללכת לכל מיני אנשים שיגידו לנו מה יקרה. למה? כי זה לא פועל עלינו. מבחינת מה? שאנחנו נמצאים מעל המזל.
המשמעות של זה, אנחנו יכולים, גם אם נגזרה גזרה עלינו כזאת או אחרת בדבר הכוכבים, לא הכוכבים מנהלים את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. מי יודע את זה? אנחנו. אומות העולם כולם נקראים עד היום הזה עובדי כוכבים ומזלות. כי באמת הם תחת שלטון הכוכבים, ומבחינתם מפות אסטרולוגיות שהכוכבים אומרים, זה יכול בהחלט להשפיע עליהם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, על ידי הנביא ירמיהו ובמקומות אחרים, מאותות השמיים אל תחתו, כי יחתו הגויים מהמה. אליכם זה לא שייך. ולכן לא משנה מה רואים המתקשרים והנומרולוגים והפטנטולוגים למיניהם, כל יהודי, בגלל היותו יהודי, יכול בזכויותיו, אם הוא נגיד יעשה מעשים מסוימים של קרבה לאלוקים, לשנות את כל מה שהם אומרים. אם הוא לא יעשה, אז בהחלט הוא לא יכול להיות שזה יעבוד עליו, אבל אם הוא כן יעשה, הוא ממילא יכול לצאת מזה, ולכן זה לא רלוונטי ביחס אלינו. זה לא רלוונטי ביחס אלינו פרקטית, וגם הדבר אסור עלינו, כי מדובר פה בחיבור ובנתינת כוח לכוחות שמנוגדים לאמת של האלוקים. זה מה שאומר כאן, שלכן נקרא שמם כשפים, שמכחישים פמליה של מעלה. ראינו את זה כאן? אני חושב שראיתי את זה פה. אבל הכוחות האלה חייבים להיות. ישנם, יש דבר כזה. לא, הוא מתכוון שהם גם חייבים לבלנס של העולם, הם חייבים להיות. נכון. וגם הם נבראו לצורך. חייב להיות רע בעולם כדי שתהיה משמעות לטוב. אבל אם אנחנו מוסיפים לזה, אז הבלנס משתנה. ואז אנחנו מתחברים לחלק הנגטיבי. כלומר, זה קיים כי זה קיים. עכשיו, אם אני מתחבר אליו, אז פה אני מוסיף בדבר. אני נכנס פה לתוך המערכת הזאת, ואסור לי להיכנס לשם. עכשיו, אמרנו שנדבר גם על הבדלים. יש הרבה מאוד יהודים היום, שוב, תראו מי הולך למי. יש הרבה אנשים בעולם שנמצאים במצוקה. והם מתוך מצוקתם מנסים כנראה, בדרך כלל, כאנשים רציונליים, בדרך כלל, מנסים את כל הדברים הקונבנציונליים. כשהדברים הקונבנציונליים מחזיבים או לא נותנים פתרון, אז הולכים לכל מיני דברים שונים ומשונים. העיקר, אם יש מישהו שאומר שהוא יכול לעזור, אז הולכים אליו. ומאמינים בדבר הזה. אחד הדברים שבהם יש איזו סטייה בקטע הזה אצלנו, בקרב יהודים, זה ייחוס של כוחות רוחניים לכל מיני אנשים. אם הם לא שייכים למעמד רוחני מסוים, בוודאי שהדבר הזה אסור. כלומר, אם יבוא זה מישהו שהוא לא מחובר לאלוקים, לא משומר תורה ומצוות, והוא פותר בעיות בדרך פנטסטית, לא בדרך קונבנציונלית, זה ודאי הדבר אסור, כי ודאי הדבר הזה קשור לכישוף. אם הוא מצליח לעזור. אם הוא סתם בלבל את המוח זה עוד יותר גרוע, אבל אם הוא מצליח לעזור, אז הוא מצליח לעזור מתוך כוחות נגטיביים. עכשיו, מה שצריך לדעת וצריך להיזהר בעניין הזה, לי קשה מאוד לדבר על זה, כי אני רוצה להישאר חבר של כולם, גם אחרי ההרצאה, והרבה פעמים אנשים שכבר שטופי מוח בעניין הזה ומכורים, אני לפעמים אומר דברים שקצת מרגיזים אותם. בדרך התורה לא הולכים לאף אחד שיפתור לך בעיות. יש לך בעיות? טלפון ישיר לבוס. אל תלך למתווכים בכלל. יש לך בעיה, תתפלל, והשם שומע, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אז מה זה ותעשה לך רב? אוקיי, זאת הנקודה. מה זה, תעשה לך רב, זה הבעיה. למה, בשביל מה הולכים לרב? ברמה הפשוטה ביותר, הולכים לרב כמקצוען. כלומר, יש לי בעיה משפטית בנושא מסוים, אני לא עורך דין, לא מבין במשפטים. אני צריך לתת איזו תשובה משפטית ואני לא מבין בזה, אז אני הולך למשפטן. הוא אמור להכיר את החוק, הוא אמור לדעת איך לנסח את זה, נכון? יש לי בעיה במנוע באוטו, אני לא מכונאי. אני הולך למכונאי שיעזור לי לפתור את הבעיה, הוא מבין בזה. כשאני צריך לדעת, אני רוצה לדעת מה נכון לעשות, על פי התורה, ואני לא כזה תלמיד חכם, לא למדתי את כל התורה כולה, לא יודע, לא בקיא בהלכות האלה. עכשיו אני רוצה לעשות לפי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, רוצה לעשות רצון השם. למי אני אלך? לרב שלמד את הדברים. עכשיו, בשלב הזה אני הולך לרב כאיש מקצוע, הוא פשוט יודע יותר ממני. עכשיו אני צריך ללכת לרב הנכון. כל אחד צריך לדעת למי הולכים. בן אדם יש לו בעיה משפטית, הוא הולך לעורך דין, הוא לא יכול ללכת. אם הוא אחראי, אז הוא הולך לברר איזה עורך דין מתאים לדבר הזה. אותו דבר, איזה רב? לא כל רב יודע הכל. יש רבנים שמומחים בהלכה, יש רבנים שמומחים בדברים אחרים. אז אתה צריך לדעת למי ללכת. לכן, ההליכה לרב ברמה הפשוטה ביותר זה קודם כל ללמוד תורה. תפקידו של הרב זה ללמד אותך מה אלוקים אמר בתורה, בתורה שבכתב, בתורה שבעל פה, מה לעשות. בשביל זה הולכים לרב.
הבעיה נוצרה מזה שפתאום לרבנים מסוימים נוצר איזה מין הילה, או מין מצב שאומרים, וואו, הוא לא סתם רב, הוא קדוש, הוא צדיק, יש לו כוחות רוחניים. עכשיו, יש דבר כזה. רק מספרם של אלה שבאמת יש להם כוחות רוחניים מעבר, בגלל קדושתם בתורה, הוא קטן מאוד. אם אתם רוצים לדעת למי ללכת בהקשר הזה, אז המבדוק הוא מאוד פשוט. מי החסידים שלו? אם החסידים שלו הם בורים ועמי הארץ, שלא יודעים ולא למדו ולא שנו, ולרוב חסידיו או כל חסידיו, זה בכלל לא אומר שום דבר. אם אלה שמחזיקים ממנו הם אנשים בעלי ידע תורני, שבאמת הולכים בדרך התורה, אכפת להם, תלמידי חכמים, פה יש על מה לדבר. הורדנו בערך 90% מכל הבבות למיניהם, מכיוון שכל חסידיהם, תראו, זה לא תלמידי חכמים, זה לא אנשים שיודעים ספר, זה לא אנשים שמקפידים על קלת כבחמורה, אלא כאלה שרוצים איזה טיפים רוחניים בשביל ביזנס, בשביל בעיות רפואיות כאלה ואחרים. אלה החסידים. ולכן יש פה איזה טשטוש או בלבול שיכול ליצור מצבים מאוד לא נעימים ולא נכונים, כי אנשים בתמימותם הולכים לרב וחושבים, הנה הרב רימה אותו. הרב לקח לו, ויש הרבה מקרים כאלה, שאנשים הולכים לרב, הוא מבטיח לך, תן לי רק תרומה לישיבה, שלא יודע כמה, ואם פתרו לך הבעיות, אני עושה לך תיקון. נו, תלך, עברו שבועיים, שנתיים, לא קרה שום תיקון, נהיה קלקול יותר גדול. רבנים כאלה מחזיקים פמליה שלמה של נכון. ישיבות, של הכל, בשביל להוכיח, הנה, זה החסידים שלנו. גם זה שהולכים אבל הכסף ברד מכמה אנשים. מה? זה שהולכים לאומן, לא יודע, אני לא רוצה, תראה, אני לא רוצה עכשיו, אם אני נכנס לאומן, אתה תצחצח אותי עם כל ברסלב עכשיו. אני לא רוצה להסתכסך עם אף אחד. אני רוצה להגיד לך משהו, שיש את העניין של הכוחות החיוביים שהם עוזרים במגדרים ובמקומות מסוימים. כמו שהשם שכן בבית המקדש, ככה בזמן תפילה, כשמתפללים על אנשים חולים ומחלות, ואני רואה בפירוש מול העיניים, כל פעם שמתפללים ומזכירים, זה עוזר. וזה קרוב לא... השם לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת, אבל לא ללכת לאיזה מישהו שהוא יעשה את זה. לא, אבל אתה בא לבית הכנסת המסוים הזה, אתה- והרב המסוים הזה, לא רב, שהוא לא... עזבי את הרב, תלכי לבית הכנסת, תעזבי את הרב בצד, תלכי לבית הכנסת, דברי לארון הקודש לקדוש ברוך הוא ישר, לא צריך את הרב, תגיע אליו. הוא יישב פה, את תעמדי ליד ארון הקודש טלפון ולפנים. ישיר. בדיוק. יש בעיה גדולה עם הדברים האלה, אני אומר לכם. יש הרבה מאוד שרלטנים ושרלטנות, וזאת הסיבה שחשבתי שחשוב לדבר על העניין הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה מפורש. אתה רוצה, יש לך בעיה, דבר איתי. כך אומר הקדוש ברוך הוא. אל תדבר עם כל הפקידים בדרך. דבר איתי ישירות. זה איך הם מצדיקים את זה? מי זה הם? כל הרבנים. אני לא יודע, אתה בכוח רוצה, אני לא רוצה לדבר על ברסלב. אתה יודע מה אני לא רוצה לדבר על ברסלב? אני אגיד לך על מי אני לא רוצה לדבר. אני לא רוצה לדבר על ברסלב, ולא רוצה לדבר על חב"ד, ולא רוצה לדבר על אף אחד. אני נותן... על הרעיון. כן. לא מדבר על אנשים. הרעיון הוא רעיון מיסטי לפי דעת. למה? אבל ללכת להתפלל על קבר של רב, זה כמו ללכת להתפלל בקבר רחל אמנו, זה כמו ללכת להתפלל אוקיי, בכותל, זה אבל- כמו להתפלל במקומות אבל קדושים. בכל הדברים האלה צריך לדעת דבר אחד. לפעמים אנשים מתפללים על קברי צדיקים, מתפללים לצדיק. וזה עבודה זרה ממש. צריך לבקש שיהיה שליח, נכון. אז יפה, אז עוד פעם, אז מה אמרתי? אני חוזר עוד פעם על מה שאמרתי. אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מדברים עם אף אחד אחר, רק עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים שלזכות הצדיק שיהיה מליץ יושר. מליץ יושר זה משהו אחר. זה, הקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים, והוא אומר לו, תשמע, בסדר, תהיה בסדר איתם. רק אנשים שחושבים שהצדיק עושה את זה, זה עבודה זרה. ממש. ולכן, זה כמו שמישהו בא לנייברהוד שלך. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. אני מגיע... לכן מכיר אותו. זאת אומרת, אני מגיע בחינוכי וברקע שלי מעולם התורה, מעולם הישיבות. בעולם התורה לא הולכים לצדיקים. לא הולכים, לא תמצאו תלמידי חכמים הולכים למקובלים ולצדיקים. אם הולכים לרב זה כדי לשאול אותו פשט בגמרא. כדי לשאול אותו דברי... הולכים, תראו, יש מצב שרב הוא אבל בן אדם הולכים חכם. גם לברכה. רגע, לברכה אני אגיע עוד מעט. הולכים לרב גם, כי הוא יכול להיות חכם לא פחות מכל חכם אחר.
ויש רבנים שהם חמש חכמים. יותר. הם פשוט חכמים בחוכמת העולם. בשביל הכסף. כמו למשל, אם שמעתם על הרב פירר בארץ, שרופאים הולכים ומתייעצים, הוא לא למד רפואה בחיים שלו. החזון איש מעולם לא יצא מדלת אמות של הלכה, הוא היה חכם. הוא היה חכם וידען בכלל, בכל מיני דברים בעולם. זה בסדר. אבל אני הולך לה בשל חוכמתו, לא בשל מעמדו המיסטי. כשאני הולך בגלל המעמד המיסטי, אני יכול בקלות רבה להיכשל. בקלות רבה. ופה כדאי מאוד להיזהר. עכשיו, דבר נוסף זה הברכות. הברכות. הקדוש ברוך הוא שוב אומר לנו בתורה, לא כאן בספר דברים, אלא בספר במדבר, פרשת השבוע שעברה, פרשת נשוא. איפה נמצאת הברכה ומי אחראי לברכה בעולם? הכהנים. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, אבל אני מברך אותם אומר הקדוש ברוך הוא דרך הכהנים. אתה רוצה ברכה? לך לכהנים. איפה הם נמצאים? בבוקר בבית הכנסת, נושאים כפיהם במניינים ספרדים בחוץ לארץ, בארץ גם במניינים ספרדים וגם במניינים אשכנזיים. אתה רוצה ברכה? זה המקום. כמובן כתוב שלא תהיה ברכת הדיוט קלה בעיניך. מה זה אומר? תשתדל שכל האנשים שפוגשים אותך רק יברכו אותך. שלאף אחד לא יהיה דבר רע להגיד עליך. אבל אם אתה רוצה ברכה ממקור הברכות, שזה הקדוש ברוך הוא אומר לך, לך לכהנים. ולכן לא צריך מעבר לזה. לא צריך ללכת לעמוד בתור כדי לקבל ברכה. צריך ללכת להתפלל במניין בבוקר ולקבל ברכה מהכהנים, זה הברכה שהקדוש ברוך הוא נותן, דרך כפיהם של הכהנים. לפעמים פשוט הדברים נהיו מוגזמים ונוצר מצב של פולחנים שלמים, כאילו שהיהדות זה בתי קברות. כן, אנשים הולכים לארץ, אנשים נוסעים לארץ מפה, נוסעים, עוברים מקבר לקבר. עכשיו, לא שאין בזה עניין, יש בזה עניין, אבל גם כן עם קודם כל לא להגזים. כדאי לדעת שלא כדאי לבקר בבית קברות. בית קברות זה לא מקום לביקור. לבילויים. זה לא מקום לביקור. פעם בשנה. צריך ללכת ולא להטריד את הנפטרים יותר מדי. אז הולכים פעם אחת בשנה בערב יום הכיפורים או בערב ראש השנה לפי מנהגים. לא, בפסח, לא? לא, או בערב ראש השנה או בערב יום הכיפורים. זה מנהגים שלהם, זה לא משנה. וזהו. בית הקברות זה לא מקום טוב לאנשים חיים. לא מקום טוב לאנשים חיים. מה ועשיתם לי מקדש ושכנתי בתוככם? זה בית מקדש. והיום אין לנו בית מקדש, אבל יש לנו בית כנסת. למה היום בן אדם לא יכול להיות מקדש? למה מה? כל נשמה של בן אדם בהחלט, זה בהחלט מקדש. יכול. אבל הוא צריך להתקדש בשביל זה. לקבל אותו בצורה כזאת. הוא צריך להתקדש בשביל זה. זה המשמעות של זה. נכון. סליחה. זה איך אנחנו מחזיקים מבן אדם כזה. זו תשובה לשאלה, זה בסדר, כן? תראה, מה זאת אומרת מחזיקים? הבעיה היא שאנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו לא יכולים לדעת. אם היינו יודעים בוודאות שהבן אדם קדוש, ואכן, אז בסדר, אבל איך אתה יודע? אתה לא יודע. למה? כי כולם אומרים. לא, איך? אם אתה... הנה, הרגע אתה... עם השנים, עם הזה, בהתחלה לא. אבל הרגע אתה עצמך אמרת, שאם הדברים מתקיימים. כן. נביא, רק נביא. לא נביא, אני ראיתי בישראל רב שבירך אנשים, וכל מה שהוא בירך תמיד קרה. אני אשמח לפגוש את הרב הזה. הוא כבר נפטר. ואני לא אשמח לפגוש את הרב הזה. לא, הוא נפטר, ואני הייתי, לא הרבי מילובן. מי זה הרב? יש לי את התמונה שלו, גורדון קוראים לו. טוב, לא שמעתי, אבל אין דבר כזה, תראי. אין לנו נביא. זה פשוט לא יאומן. אבל מה שכתוב, מה שראינו פה בפסוקים לא מדבר על ברכות של רבנים, מדבר על נביא. נביא שהגיע למעמד של נבואה, ואין לו זמן עכשיו להיכנס לזה. קודם כל, מאז שחרב בית המקדש הראשון אין נביא. דבר שני, גם כשהיה בית המקדש קיים, להיות נביא זה היה מדרגה עצומה, זה היה אדם שהיה צריך להיות בקיא בכל החוכמה, וגיבור וכולי וכולי, דברים מאוד נדירים. אבל זה לא רלוונטי לדורות שלנו בכלל, זה לא רלוונטי לרבי שמעון בר יוחאי. גם רבי שמעון בר יוחאי לא היה נביא. גם הארי הקדוש לא היה נביא, כי זה לא נבואה, זה מדרגות אחרות לגמרי. היום כאמור כדאי לחסוך מעצמנו מפח נפש. לפעמים אנשים הולכים, בגלל שהם שמעו, הולכים לכל מיני, ולא קורה כלום, או קוראים דברים גרועים, הם שרלטנים שלוקחים להם את הכסף ולא פותרים להם שום בעיה. הפוך, אפילו נותנים להם מקום לתקווה שלא מתקיימת, ואז יש אכזבה יותר גדולה. אז צריך לדעת, לא להיות טיפש. בני תורה, אנשים שיודעים תורה, תלמידי חכמים, לא עומדים בתור לבבות. לא עומדים, עובדה. תראו מי הולך לשם, ואתם תראו שזה אנשים שלא למדו ולא שנו, אין להם בכלל, הם לא מחוברים לזה, הם רק רוצים שמישהו יעשה להם הוקוס פוקוס ויפתור להם את הבעיות. נשיא פרס אפילו עליו. לא, זה נכון.
עכשיו, איך זה עובד? ביבי נתניהו הלך. וכן, על ידי השדים יעשו מעשים כאלה, לפי מה שנמסר בידם גם הם שיעשו בגבולים המיוחדים להם. והנה באותו השיעור שניתן להם היכולת לפעול, גזר הקדוש ברוך הוא שידחו מפניהם פקידי הטבע, המחזיקים ענייני העולם על מצבם הטבעי. כי הרי העולם כמנהגו נוהג. אז איך יש להם כוח לעשות כל מיני דברים ולשנות דברים במציאות? אז הוא אומר שכמו שבקדושה, כשזה נעשה בצורה הנכונה, אז הטבע נדחה מפני כוחות רוחניים, אז זה לעומת זה, כדי לאפשר את הבחירה, זה נעשה גם בצורה הנגטיבית. וכל המלאכים מביאים ההשפעות כפי הסידור המסודר, ועל זה אמרו חכמינו זיכרונם לברכה, למה נקרא שמם כשפים שמכחישים פמליה של מעלה. כלומר, הם כאילו גורמים לאותה פמליה של הקדוש ברוך הוא שמנהלת את הבריאה, שכוחה יהיה כחוש, שמכחישים פמליה של מעלה. אך לא יהיה זה אלא כשיעור ההוא ולא יותר. וגם באותו השיעור כבר אפשר שידחו הם מכוח חזק מהם, ותימנע פעולתם בגזירתו יתברך, כמו שקרה לחרדומים. כלומר, הם ניסו והם לא הצליחו, כי הקדוש ברוך הוא מנע את זה מהם. ועל זה אמרו, אין עוד מלבדו ואפילו כשפים. ובהרו שזה למי שזכותו רב, שמן השמיים יצילו וידחו את הרוצים להרע לו, והוא מה שאמרו, שני רבי חנינא דנפי זכותי. הגמרא מדברת על רבי חנינא שפגשה אותו מכשפה אחת שיכלה לגרום נזקים להרבה מאוד אנשים. אז אמר לה רבי חנינא, אני לא מפחד ממך. את לא יכולה לעשות לי שום דבר, כי אני יודע שאין עוד מלבדו. אני יודע, אין הכוונה שאני רק יודע, אני חי את זה. אז מי שנמצא במדרגה הזאת שהשם הוא האלוקים, שום כוח בעולם לא יכול לפגוע בו, גם אנשים שיש להם כוחות, הם יכולים לעשות את זה על אנשים אחרים. אותו דבר קרה לאברהם אבינו. אברהם אבינו, הרי אתם זוכרים, דיברנו בהרצאה על אסטרולוגיה, אני אחזור על זה רגע כאן, כתוב שאברהם ראה בהצטגנינות שלו, ראה באסטרולוגיה, הוא היה אסטרולוג גדול, הוא ראה במפה האסטרולוגית שלו, שלא, לאברהם ולשרי לא יהיו ילדים. ככה המפה האסטרולוגית, הוא קרא אותה נכון. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, השם אלוקים מה תיתן לי, ואנוכי הולך ערירי, ובן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא יירשך זה. כי אם אשר יצא ממאיך הוא יירשך. ואז כתוב בפסוק הבא, ויוצא אותו החוצה. ויאמר לו, הבט פני השמיים וספור הכוכבים. ויוצא אותו החוצה, אומר המדרש, הוציאו מחללו של עולם. והוא אמר לו, צא מזה, צא מהצטגנינות שלך, שראית בכוכבים שאברהם ושרי לא ילדו ילדים נכון. אברהם לא ילד ושרי לא תלד. אבל לא קוראים לך אברהם, קוראים לך אברהם. לא קוראים לה שרי, קוראים לה שרה, ואברהם ושרה כן ילדו את יצחק. נגד גזירת הכוכבים. למה? למה? קודם כל, איך הוא משנה לו את השם? קוראים לו אברהם, מה זה שהוא משנה לו את השם? אז צריך לדעת, דיברנו על זה גם כן בהרצאות אחרות, שאי אפשר לשנות שם. היחיד שיכול לשנות, זוכרים, זו הרצאה הקודמת בעצם. היחיד שיכול לשנות את השם שלו, זה האדם בעצמו. האדם מקבל כלים, ויש לו ייעוד. והשם שלו זה הייעוד שלו בחיים. זה השם שלו, זה השם שנמצא בתחילת בריאתו. הייעוד של האדם בעולם, זה השם שלו. אדם יכול לקחת את הייעוד שלו, ולעשות אותו יותר ממה שנדרש ממנו. כשהוא עושה את זה בבחירתו, הוא בעצמו גורם למצב שיינתנו לו כלים יתרים. זאת אומרת, אם הוא יעשה את מה שהוא היה מוטל עליו, אז הכלים שהוא קיבל מתחילה היו מספיקים. ברגע שהוא מגדיל את הייעוד שלו בבחירתו למעבר לזה, בהכרח יינתנו לו כלים נוספים. וזה מה שקרה אצל אברהם ושרי. אני אחזור עוד פעם בקצרה לעניין הזה. למה קוראים לאברהם אברהם? אב לארם. אברהם, אב לארם. הוא בא מארם, הוא היה אב לאומתו. אב זה לידר, מנהיג. כן? שרי, מלשון שררה. היא הייתה אשתו של אברהם, ולכן כמו שאברהם היה מנהיג, גם היא הייתה מנהיגה. כמו שכתוב, ואת הנפש אשר עשו בחרן, שאברהם היה מגייר את האנשים ושרה הייתה מגיירת את האנשים. כלומר, הם שניהם ביחד עשו את התפקידים המוטלים עליהם, אבל הם לא עשו את מה שמוטל עליהם, רק הם עשו מעבר לזה. אברהם הלך בכל העולם ויקרא בשם השם אל עולם, בכל המקומות, לא רק בארם. אם הוא היה נשאר בארם, אז השם שלו היה נשאר אברהם. ושרי, שרי זה, היוד עושה את זה פרטי, שרי לאומה הזאת. כשהוא הלך ופרסם את שם השם בכל העולם, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא יקרא שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך. לא, כלומר, מכיוון שאתה בחרת להגדיל את הייעוד שלך מעבר למה שנדרש ממך, אז לכן... מה? כן, אז זה אחרי. זה אחרי. את הנפש אשר עשו בחרן, זה היה לפני זה. כלומר, הם הגדילו את הבחירה שלהם עוד לפני כן.
בגלל שהם הגדילו את הבחירה שלהם, את הייעוד שלהם, מעצמם, בבחירתם לפני זה, לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו לך לך. לכן הקדוש ברוך הוא גם שינה לו את השם, ועכשיו ככה, מעכשיו אתה לא רק אב לארם, אתה אב להמון גויים, לכל העולם. ושרי היא לא שרה לאומתה, אלא שרה. שרה באופן כללי, אובייקטיבי, לכולם. ולכן היה צריך את יצחק. כי אם אתם עושים את העבודה שהוטלה עליכם רק לארם, אז אתם לבד יכולים לעשות את זה, אתם לא צריכים את עם ישראל בעולם. אבל כדי לתקן את כל העולם במלכות שדי, צריך את יצחק ואת יעקב ואת עם ישראל. לכן, אחרי שינוי השם של מאברהם לאברהם ומשרי לשרה, רק אז נולד יצחק, ואפשר היה בעצם לעשות את זה. אבל עוד פעם, מי ששינה את השם, זה הם בעצמם. הם שינו את שמם, וממילא גם שינו את מזלם. וזה המשמעות של היכולת של כל יהודי, להיות מעבר למזל. אבל גם רבקה הלכה לשאול בהצד, ואמרו לה שני גויים בבטנך ולאום יפרדו. אז היא בעצמה הלכה למגידי עתידות, לשאול מה יש. מי היו המגידי עתידות האלה, את יודעת? לא. אז אני אגיד לך, ואז הכל ייפטר. היא הלכה לבית מדרשם של שם ועבר. כך כתוב ברש"י במקום במדרש. כלומר, היא לא הלכה למגדת עתידות בחוף וניס בקליפורניה, אלא היא הלכה למקום שצריך. ותלך לדרוש את השם, היא לא הלכה לדרוש במחשבים, ותלך לדרוש את השם, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממך יפרדו. זה בדיוק כל ההבדל, שאנחנו הולכים למקום הנכון, אנחנו לא הולכים לכוחות אחרים שהם כוחות נגטיביים. יש רבנים שאפשר ללכת אליהם כמו שהיא הלכה, והם יודעים והם אומרים ומקדשים וקדושים, ואתה לא יכול לפסול את כולם בבת אחת. אז אני אפסול אותם אחד אחד, לא בבת אחת. את צודקת, בבת אחת זה מדי גדול. חלילה, הכוונה שלי היא טובה, הכוונה שלי היא פשוט, אנשים רבים בתמימותם חושבים שהם עושים את הדבר הנכון והם לא. יש לך בעיה, קודם כל דע לך שיש לך קו פתוח. יש טלפון ישיר לבורא עולם, אתה לא צריך מתווכים. אתה יכול ללכת לרב כדי שייעץ לך עצה חכמה. קודם כל יגיד לך מה ההלכה אומרת, אתה לא תמיד יודע מה ההלכה בכל דבר. וגם בדברים אישיים, בדברים שקורים, סכסוך בין שותפים בביזנס, סכסוך בין בני זוג. אם אתה באמת לא רוצה, אתה רוצה לברר מה נכון. אתה לא יוצא מנקודת הנחה שבאופן אוטומטי תמיד מה שאתה אומר זה נכון וכל מי שחולק עליך לא בסדר. אתה רוצה לברר מה הקדוש ברוך הוא רוצה, מה באמת נכון. עכשיו אם אתה יודע תורה אתה יכול לדעת בעצמך, אבל אם אתה לא, לך לרב, באמת פה אתה צריך ללכת לרב, אבל מהסיבה שהוא פשוט יודע מה שאתה לא יודע. לא כי יש לו איזה כוחות מיסטיים והוא יודע לפתור בעיות ולסגור ולפתוח מזלות ולסדר סידורים למעלה. אלא, עכשיו, יש לו גם סייעתא דשמיא, אנחנו חייבים ללכת לרב לשאול שאלות הלכתיות. נכון? עכשיו אתה אומר את הנקודה של הרבנים, ולכן הם יכולים לעזור לנו. אז רק תחכי קצת ותראי שאני בסוף בסדר. אני בסוף מסתדר, בסוף זה בסדר. אני אומר את הדברים שצריך לומר בצורה חזקה, כדי שהמסר יעבור, אבל זה נכון, יש דבר שנקרא סייעתא דשמיא, וגם בו לא צריך להגזים. כי יש אנשים שאומרים, הרב אמר, זהו, בטוח שזה יקרה. ולפעמים הרב אומר וזה לא קורה, ואז מה קורה במקום זה? במקום חיזוק באמונה, יש החלשה באמונה. ופשוט, מה שנעשה פה זה דבר לא נכון. הייתה פה ציפייה שהיא לא ריאלית, והיא גם לא נכונה, והיא גם לא ראויה. צריך ללכת לרב, כי הוא יודע מה ההלכה אומרת, הוא אמור לדעת מה ההלכה אומרת, יש לו גם סייעתא דשמיא, נכון? אבל זה לא אומר שהוא סגנו של אלוקים בניהול העולם, יש כאלה שאומרים, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. בסדר, יש דבר כזה, אבל איזה צדיק? כל האנשים שאנחנו מכירים הם צדיקים. יש למד צדיקים נסתרים. הם כל כך נסתרים שהם בעצמם לא יודעים שהם צדיקים. כן. אבל כל אלה שיש להם רפיוטיישן של צדיקים, כל הזמן? יש להם מוניטי... מה? כן. כל הזמן יש? כן. בכל דור ודור יש למד צדיקים, ובכל העולם לא היה מתקיים. צדיקים חייבים להיות יהודים או לא חייבים? בוודאי, בוודאי. אין צדיקים לא יהודים. יכול להיות שהם בעצמם לא יודעים שהם דתיים. לא יודעים שהוא יהודי. צדיקים נסתרים זה בסדר גודל, אני רק אגיד לך, של רבי שמעון בר יוחאי, זה נקרא צדיקים נסתרים. זאת אומרת, זה הסדר גודל. רבי שמעון בר יוחאי היה נסתר במערה, ואחרי זה הוא התגלה. הל"ו צדיקים הם כאלה שהם מוסתרים עד הסוף. הם לא יקרו, אבל ודאי שהם צריכים לא רק להיות יהודים, אלא קרובים לאלוקים, דיינו, עושים את רצון השם בכל דבר, מקיימים תורה ומצוות, יודעי תורה ומחוברים לאלוקים. הם הצדיקים הנסתרים. מה התפקיד כל כך נסתרים? הם מקיימים את העולם באופן נסתר. הם מקיימים את העולם באופן נסתר. בזכותם העולם לא קורה.
מה קורה עם המדענים? על הכתפיים. מה איתם, איך הם מחוברים לזה? איך אתה מקשר אותם? המדענים, הם אומרים לך כל מיני דברים שקורים בעולם, איך המדענים, אנשי המדע, לא, אנשי המדע עוסקים בחקר החומר בבריאה. חקר החומר הוא מסודר, יש חוקים ויש כללים. אף פעם זה לא היה נכון. מה אף פעם לא היה נכון? כל הדברים לא נכונים. כל הידע שיש לנו הוא ידע בערבון מוגבל. נכון לעכשיו, זה מה שאנחנו יודעים. מחר תבוא תגלית מדעית שיכולה להפוך את כל הידע שיש לנו היום על פניו, אבל בינתיים זה עובד. אבל זה לא קשור. הם מדברים על המציאות הפיזיקלית בעולם, אנחנו מדברים פה על משהו אחר, על משחקים במערכות שמפעילות את המערכת. דהיינו בעולמות הרוחניים, ופה זה מסוכן מאוד. והתורה אומרת לנו מאוד ברור שהצינור היחיד להגעה אל האינפורמציה הנכונה זה נבואה. אין דבר אחר, אין דבר אחר. כל הדברים האחרים הם בעייתיים מאוד. עכשיו, אני יודע שיש תקשורים ומתקשרים למיניהם, יהודים שכאילו עושים את הדברים לעזרה ובאמת עוזרים וכולי. מה? פותחים בקפה, פותחים בספרים, סוגרים את החשמל. הנה, עכשיו אנחנו נסתרים. הנה, עכשיו אנחנו כולנו נהיינו נסתרים. חוץ ממני, אני נגלה בגלל האור של המחשב. אתה לא ענית לי על תורת הזוהר, שזה הנסתר. תורת הקבלה היא חלק מהתורה. יש תורה שמתחלקת לארבעה רבדים, פשט, רמז, דרש וסוד. זה עוסק בנסתר. נכון. אז זה עוסק בנסתר. עכשיו, תורת ואתה אמרת שמפורש שזה אסור לעשות בנסתר. אני לא אמרתי שאסור לעשות בנסתר. לא, אמרת שמה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. כן. זה מה שאנחנו צריכים. אוקיי. עכשיו, תורת הזוהר זה מעל למה שאנחנו... פירוש המילה תורה זה הוראות. תורת הקבלה היא, תורת הנסתר בתורה, היא חלק מההוראות האלה, וההוראות האלה באמת ניתנות לאנשים מאוד מאוד ספציפיים. לא כל בן אדם יכול להגיע ולהבין נכון את תורת הנסתר. הכלל בתורת הנסתר, בתורת הסוד, זה הסוד של הקדוש ברוך הוא, הסודות של הבריאה, זה הנסתר, כן? כתוב בספר תהילים כך, סוד השם ליראיו ובריתו להודיעם. הסוד של הקדוש ברוך הוא נמסר רק לאנשים מאוד ספציפיים, שיראים. עכשיו, הכלל בסוד, אם אני אגלה לך סוד, ואני אגיד לך, אתה יודע מה? יש לי סוד לגלות לך, אל תגלה לאף אחד. זה סוד, כן? אז קודם כל אני אגלה לך, גם אני חושב שיש אפשרות שאתה באמת בר הכי, אתה ראוי לדבר ואתה באמת לא תגלה. דבר שני, אחרי שאתה יודע את הסוד שלי, כן? אם תלך ותגלה אותו, אז אתה תמעל באמון שניתן לך. אתה תהפוך אותו מלהיות סוד לדבר גלוי. אז לכן תקשיב איך טוב מה אני אומר עכשיו, תקשיבו כולכם. סוד. הסוד של הקדוש ברוך הוא סוד יותר סודי מכל הסודות של ה-CIA והמוסד ומי שאתם לא רוצים. הוא סוד מאוד רציני. והקדוש ברוך הוא יודע בידי מי להפקיד אותו, והכלל הוא כזה. כל מי שבאמת יודע את סודותיו של הקדוש ברוך הוא, מי שיודע לא מגלה, ומי שמגלה לא יודע. זה הכלל. לא, זה הכלל. עד היום. הקדוש ברוך הוא יודע לשמור על סודותיו. וכל אלה שמתיימרים לדעת את תורת הסוד ומפרסמים אותה בראש חוצות, בוודאות גמורה לא יודעים את זה. כי הקדוש ברוך הוא אמר, סוד השם ליראיו. ואגב, כל אלה שעוסקים בכל מיני פרסומים של קבלה ומכונים לקבלה למיניהם, תוכלו לראות מי נמצא שם. אנשים שהם ויראת השם, זה שני דברים שלא נפגשים בכלל. הם לא שומרים שבת ולא מניחים תפילין ולא אוכלים כשר, העיקר הם קבליסטים, מקבלים וקבלות. הקבלה הזאת ששם מקבלים זה, אתם יודעים מה, משלמים כסף, הרבה כסף, ומקבלים קבלה. מקבלים קבלה על הכסף. וזה התכוון. טוב, אז זהו בעניין הזה. השיעור הבא בעזרת השם יהיה בעוד שבועיים, ביום ברביעי אני חוזר, במיוחד שוב, לא מהארץ הפעם אלא מקליפורניה, אבל אני חוזר בצהריים כדי שתהיה שיעור בערב ביום רביעי בעוד שבועיים. ברביעי ליוני. בעוד שבועיים? מישהו רצה בעוד שבועיים? 3 שבועות. בעוד 3 שבועות אני לא יודע אם אני יכול. לא, עוד שבועיים. לא, אני מדבר על נושא אחר. רגע, שדים ורוחות הגענו? שדים ורוחות זה סיפור, זה סעיף בתוך העניין הזה, רק הוא נישה בפני עצמה. צריך להבין מה זה בכלל שדים ומה זה בכלל רוחות, אבל בכל מקרה גם זה דברים שנמצאים מעבר לעולם שלנו, שכדאי לא להתעסק איתם.